ברכות תאום ובצע תחת, ברכות שדיים ורחם, ברכות אביך גבוה על ברכות הוריך, התאבות גבוהות עולם, תהיינה לראש יוסף ובקודקוד נזיר אחיו, ואבך ורבך ורבה פרי ביתך ופרי אדמתך, דגנך ותירושה ויצריך, שגר אלפיך ושטרות צונך על אדמה שנשבע לאבותיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר והכרה ובהמתך, ויסיר אדוני ממך כל חולי וכל מדוי מצרים הרעים, אשר ידעתם לא ישימם בך ונתנה בחסונך. ברוך אתה ביור, ברוך אתה בשדה, ברוך פרי ביתך ופרי אדמתך. בהמתך שגר אלפיך ושטרות צונך, ברוך תהנך ומשרתך. ברוך אתה בברכה, ברוך אתה בצאתך, יצווה אדוני אותך את הברכה, בשמך בכל משלח ידיך, ברך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, יפלח אדוני לך את אוצרו הטוב את השמיים, לתת מטר ארצך ביתו, ולברך את כל מעשי ידיך, ולביא את הגויים רבים, אתה ותלווה אשריך ישראל מכמוך נושר, באדוני מגן עזך אשר גב אחר גבותיך, וככה שאויביך לך, ואתה על במותינו תדרוך. ישראל נושע באדוני תשועת עולמים, לא יבושו ולא תקלמו עד מי עמד, ואכלתם אכול בשבוע ויללתם את שם אדוני אלוהיכם שעשה עמכם להפליא ולא יבושו עמי לעולם, וידעתם כי בקרב ישראל אני ואני אדוני אלוהיכם ואין עוד, ולא יבושו עמי לעולם, ופדי אדוני ישבון ואו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם ששון ושמחה יסוגו ויסו נסון והנחה כי בשמחה תצאו ובשלום תובילו נערים והגבעות יפסחו לפניך רינה וכל עצי השדה ימחאו חפיני לישועתי אפתח ולא אפחד כי ולא זו מזרועי לשואה ולי לשואה ושפתם מים בסוסם בני איש נורא ונאמרתם ביום ההוא עודו לאדוני קראו בשמו עודו בעמים על אותה והזכירו כי נשגב שמו זמרו לאדוני כי גאות עשה מודה הזאת בכל הארץ עלי ורוני בת ציון כי גדול בקרב קדוש ישראל ואמר ביום ההוא הנה אל ישועתנו זו כיוונו לו בשעוני כיוונו לו נגב שמחה בשעותו מורים לשפתיים שלום שלום לחוק ולקרום אמר אדוני ופעתיו רוח לבשה את עמישי ראש השלישים לך דוד ועמך בן ישי שלום שלום לך ושלום לעוזרך כי עזרך אלוהים ויקבלם דוד ותנם בראש גדוד ואמרתם כל החי ואתה שלום איתך שלום לכל אשר לך שלום ואמרתם כל החי ואתה שלום איתך שלום לכל אשר לך שלום ואמרתם כל החי ואתה שלום איתך שלום לכל אשר לך שלום ואמרתם כל החי ואתה שלום איתך שלום לכל אשר לך שלום ואמרתם כל החי ואתה שלום איתך שלום לכל אשר לך שלום ואמרתם כל החי ואתה שלום איתך שלום לכל אשר לך שלום ואמרתם כל החי ואתה שלום איתך שלום לכל אשר לך שלום ואמרתם כל החי ואתה שלום איתך שלום לכל אשר לך שלום ברוך הגש שיפתח באדוני ויפתחו אדוני עוז עמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום ומשמע ודומה ומסע וישיל צחק בגדרר וערב כבד בארץ ובני דן תחושי ליושעות חכיבית אדוני יששכר זבולנו בימים מחשפה לא תחיו ועשית משבצת זהב ולצר הבגד ולבית ולסעת ולספחת ולבארת יבחן ולשמח ויחר מגפה ובני פעלו אליה בן תנא ומשרתך וחוט המשולש לו מה ינתק אדוני צבאות עמם משגב לנו לקוף סלע אדוני צבאות שלנו לתך בך אני יושב מלך ממקורנו אדוני עוז עמו ייתן ולכת עמו בשלום ובחן לה לשמעך יהי לרצון מרפאי ויגענו לפניך אדוני צורי וגואלי ראשוני ציון הננה, וירושלים מבשרת אל כוס ישועות עשיו שם אדוני יקרא אנא אדוני יושיע נא נא אנא אדוני יצליח נא אנא אדוני יצליח נא הצליחנו הצליחים ידינו שלח ברכה רווחה והצלחה בכל מעשה ידינו כדי כתיב ליהודים התורה ושמחה וששון ויקרא וכתיב ויהי דוד לכל אחיו משכיל ואדוני עמו כי נאמרת מצחה ושכה טוב בין האלוהים ואדם אתם דבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום ויזרע יצחק בארץ הים ימצא בשנה ימי אשר יבחר אדוני ויזרע יצחק בארץ הים ימצא בשנה ימי אשר יבחר אדוני ויזרע יצחק בארץ הים ימצא בשנה ימי אשר יבחר אדוני משה ברכה אותנו אברהם יצחק מקום משה אברהם ושלום ולברך את כל הקהל הקדוש הזה הם ובני משה וכל אשר להם על גדל עליהם ויברך יתום יזכה אדוני יחד רבי יעקב זיסל וכן יהי רצון ונאמר אמן סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עצי בשמים
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מורה האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מבדיל בין קודש לחול, ובין אור לחושך, ובין ישראל מבין ששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. שבוע טוב לכולם, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה והצלחה, שמחה וישועה, עשיית הדשמיא הגדולה. אנחנו נכנסים לשבוע, לימים האחרונים לפני ראש השנה. רבי דוד, תשבו. אנחנו נכנסים לשבוע האחרון, לימים האחרונים לפני ראש השנה. ברוך השם, עברנו את שבת קודש בקדושה ובטהרה. הרבה אנשים סיימו ספר דברים, הרבה שמירת שבת. המעלה של שבת, המעלה של הימים האלה, מעלה רמה, מעלה גדולה, מעלה נשגבה ביותר. הלילה זה לילה הילולה של הסבא הגדול שלנו, רבנו חיים פינטו הגדול. רבי חיים פינטו הגדול היה קודש קודשים, המעלה שלו הייתה מעלה גדולה, מעלה נשגבה, ובוודאי שהכוח של רבי חיים פינטו משפיע השפעה גדולה, השפעה שאין לה לא ראשית ולא אחרית. היו אומרים במרוקו משפט, ישמר לך פן. היו שואלים מה הפירוש ישמר לך פן. היו אומרים להישמר ולהיזהר ממשפחות פינטו ונחמיאס. אלה היו שתי משפחות חזקות בקדושה ובטהרה, שהיו אומרים שההקפדה שלהם היא הקפדה חזקה ביותר. והיו אומרים ישמר לך, תישמר, תיזהר, פן מהקפדה של המשפחות האלה, פינטו ונחמיאס, שהקפדה שלהם היא הקפדה קשה ביותר, ואם מקפידים, זה הקפדה מסוכנת. חשבנו היום לומר מעשה על רבי חיים פינטו. ידוע שרבי חיים פינטו, בזמן שלו, רבי חיים פינטו היה בן של רבי שלמה פינטו. רבי שלמה פינטו היה איש עשיר גדול, שהיה עושה מסחר בספרד, פורטוגל. הוא לא היה גר במרוקו, הוא היה גר בספרד ובפורטוגל. הוא עבר למרוקו בשביל העסקים שלו למוגדור, ששם היה מים, ים, והאוניות שלו היו חונות במוגדור. הנמל של מוגדור היה שייך לו בשביל הסחורות, הוא היה איש עשיר גדול. והוא נפטר, רבי חיים פינטו היה בן 11, ילד קטן. ומתי שהוא נפטר הוא השאיר המון כספים אצל הרבה אנשים. עברו זמנים, רבי חיים פינטו גדל, ואנשים התחילו להחזיר את החובות שהיו חייבים לאבא של רבי חיים פינטו, לרבי שלמה פינטו. ולמי נתנו את הכסף? לרבי חיים פינטו. רבי חיים פינטו הקפיד. כל בית, כסף שהוא קיבל, הוא קנה בו בית. עוד בית ועוד בית ועוד בית. עד שהיה לרבי חיים פינטו 99 בתים בכל המלח של היהודים, במוגדור, 99 בתים היה של רבי חיים פינטו. מתי שרבי חיים פינטו נפטר, רבי חיים פינטו לקח את ה-99 בתים, שהוא היה מזכיר אותם לעניים, ואת הכסף הוא היה מוותר ולא לוקח את הכסף. את ה-99 בתים, העניים שהיו גרים בבתים, יום פטירתו, כ"ה באלול, כ"ו באלול, לפני שהוא נפטר, הוא חילק את כל הבתים לכל העניים. כל עני שהיה גר בעיר, קיבל את הבית במתנה. באו הבנים של רבי חיים פינטו ואמרו לו, איך נחיה? היה לנו 99 בתים, הם היו העשירים הגדולים של העיר, איך נחיה עכשיו? אמר להם רבי חיים פינטו, ולא ראיתי צדיק נעזב, וזרו מבקש לכם. אם אני הייתי צדיק, הזרע שלי לא יבקש לכם. ואת הבית של רבי חיים פינטו חילק אותו לארבעה ילדים שהיה לו, הוא אמר, כל אחד ייקח חתיכה, שם תחיו ושם תגורו, לא משאיר כלום, לא השאיר רבי חיים פינטו כלום, פרוטה, מתי שהוא נפטר. וה-99 בתים שהיו לו, הלכו לעניים של העיר, זה מה שהוא השאיר לעניים של העיר. בזמן של רבי חיים פינטו ידוע, שהיו הגויים בנמל שם, היו מקפידים שבכל אונייה יהיה מישהו יהודי. הגויים היה להם מסורת והיה להם אמונה, שאם יש יהודי בתוך האונייה, בטוח האונייה הזאת לא תטבע. והיו מקפידים שבכל אונייה יהיה ילד יהודי או מישהו יהודי. אם היו רואים שאין יהודי באונייה, היו הולכים למלח של היהודים, לגטו היהודי, חוטפים ילד יהודי ומכניסים אותו בתוך האונייה. וכל פעם היה צעקות וצרחות במלח של היהודים שנחטף ילד.
מה הילדים, מה ההורים יכולים לעשות? לצעוק, לבכות, הבכי, הצעקות יעברו, לקחו את הילד. היו נוסעים לפורטוגל, היו נוסעים לספרד, היו נוסעים לסוף העולם, עוברים את האונייה, עוברים את הנמל, עוברים את הנסיעה, לוקחים את הילד, נותנים אותו לכנסייה, הילד היה גודל גוי. וככה היו מקפידים ועושים במשך שנים. רבי חיים פינטו הלך והוציא מכתב בכל העיר כולה. הוא כתב במכתב, תיזהרו, תשמרו על הילדים שלכם. הכנסייה לוקחת את הילדים ומוכרים אותם ומתעסקים עם הילדים. והילדים שלנו נחטפים ונהיים כגויים. והכנסייה עושה כך, והכנסייה עושה כך. כתב רבי חיים פינטו מכתב קשה ביותר. המכתב שרבי חיים פינטו כתב התפרסם. רבי חיים פינטו הזהיר לשמור את הילדים. הדבר הזה נשמע בספרד, נשמע בפורטוגל. הממשלה של ספרד אמרה, הוא נתין של ספרד, רבי חיים פינטו היה עם דרכון, היה נתין של ספרד, אמרו, הוא נתין של ספרד, ספרד תשפוט אותו. ספרד שפטו אותו, לקחו את רבי חיים פינטו, שמו אותו בבית האסורים. רבי חיים פינטו היה שנתיים וחצי בבית האסורים, מחכה לפסק דין, מה יפסקו על זה שהוא דיבר רע נגד הכנסייה. שהוא אמר שהכנסייה לוקחים את הילדים של היהודים ולשמור על הילדים שלא יחטפו אותם באונייה ולא יעשו להם כך ולא יעשו להם כך. על זה לקחו את רבי חיים פינטו שנתיים וחצי בבית סוהר, שנתיים וחצי. יש במוגדור על האי כמו חומה ויש שם למעלה צריח ויש שם בית האסורים, שזה בית האסורים קשה ביותר. רבי חיים פינטו היה שם שנתיים וחצי. וכל בוקר רבי חיים פינטו חיכה מה יהיה גזר דין שלו. למות, לחיות, מה יהיה, איך יהיה. בסוף הגיע גזר דין של רבי חיים פינטו מספרד, שהמלך, הכנסייה, פסקה שצריכים להוציא אותו להורג, או שיתנצר, או שיוציא אותו להורג. רבי חיים פינטו אמר, להתנצר זה הדבר שהכי פשוט שאני לא עושה, אבל אם אפשר לעשות קידוש השם, נעשה קידוש השם. הוא אמר להם, תאספו את כל היהודים לכיכר של העיר, ואני שם רוצה לומר דבר. הוא נתן להם להבין שכן, חס ושלום, הוא רוצה להתנצר. קראו מיד לכל היהודים, לכל הנוצרים, לכל הערבים, לכולם. הסמל הגדול של היהדות, רבי חיים פינטו שהיה קודש קודשים ושמו היה הולך בכל העולם, כביכול חשבו שעומד להתנצר. כולם יצאו יום ראשון מחוץ לעיר, לשמוע מחוץ לבית סוהר, לשמוע מה רבי חיים פינטו אומר. ואז רבי חיים פינטו עמד ואמר, הקדוש ברוך הוא, אחד בשמיים, אף אחד לא יכול להיות זולתו. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אל תמרו את האמונה שלכם, אל תכפרו בהקדוש ברוך הוא, ועכשיו תהרגו אותי ותעשו מה שאתם רוצים. ואז מסופר שאותו גוי שהיה מוציא להורג לקח את החרב ובא להניף אותו על הראש של רבי חיים פינטו וידו השתתקה. ורבי חיים פינטו כותב שיר על זה, הממני ועשר אותי במלכותו, אויב שונא ורץ, ידו הרים ביד אכזר וכולי. רבי חיים פינטו כותב שיר שלם לפני 200 שנה כמעט על הרגע הזה שניסו להוריד את ראשו ואדם עם החרב התייבשה היד שלו ולא יכל להוריד את החרב ולא יכל להוריד את ראשו של רבי חיים פינטו. ואז פחדו פחד גדול, שחררו את רבי חיים פינטו לחייו ורבי חיים פינטו הלך לדרכו. ואז רבי חיים פינטו המשיך בכל כוחו את המלחמה שלו הגדולה. רבי יעקב סספורטס שהיה באיטליה, שהיה מהלוחמים הגדולים, הוא היה תלמיד של רבי חיים פינטו. רבי חיים פינטו היה לוחם מלחמה גדולה על האמונה בכל הכוח. איפה שהיה עניינים של אמונה, רבי חיים פינטו נלחם מלחמה קשה ביותר על יסודות של אמונה, על עניינים של אמונה שאין על אמונה פשרה. אדם יכול להתפשר בכל דבר. על דברים של דת ואמונה אין פשרה. תתפשר בכאן, תתפשר שם. אמונה ודת אין בדברים האלה שום פשרה, אי אפשר להתפשר. אם תתפשר על האמונה, בסוף תאבד את האמונה. אם תתפשר על הדברים העיקריים של הדת, על יסודות הדת, בסוף תאבד את הכל. יש דברים שלא מתפשרים עליהם. יש דברים שירג ואל יעבור. הגמרא אומרת, שלוש עבירות אדם ירג ואל יעבור. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. אם אומרים לאדם תהרוג מישהו, אם לא נהרוג אותך, תהרגו אותי, אני לא הורג. אם אומרים לאדם תעבוד עבודה זרה, אם לא הורגים אותך, תהרגו אותי וזהו. אם אומרים לאדם עריות, אם לא הורגים אותך, שימות ולא יעבור על הגילוי עריות. אבל בשעת השמד, בשעות קשות לעם ישראל, הגמרא אומרת, אפילו אומרים לאדם, אתה רגיל ללבוש שרוך ירוק, תברא שרוך אדום, או אתה רגיל ללבוש שרוך בנעליים שחור, תחליף את השרוך, ירג ואל יעבור. בשעות שקופים יהודים לעשות עבירות, תמות ואל תשנה אפילו שרוך בנעליים שלך. יש זמנים של ירג ואל יעבור, על אף עניין יש זמנים שאדם צריך להיות קשה
ולא להתפשר באף עניין. ואנחנו אומרים את זה כבר תקופה, שבדור הזה יש מלחמה חזקה באמונה. אדם צריך להיות בכל כוחו חזק ביותר באמונה בהקדוש ברוך הוא, של יארג ואל יעבור באמונה. עניינים יסודיים של האמונה, יארג ואל יעבור. יש רוח בעולם של כפירה, יש רוח בעולם של להוריד אמונת חכמים. וזה המלחמה של הדור הזה, לעמוד איתנים ולא ליפול באמונת חכמים. אמונת חכמים זה היסוד הגדול שלנו לעמוד ולהילחם בכל כוחנו. פעם היה מלחמה שמי שלומד תורה הורגים אותו. בזמן שרבי חנינא בן דוסא, מי שלמד תורה הוציא אותו להורג. בזמן שרבי עקיבא, מי שלמד תורה הוציא אותו להורג. היום אין להוציא להורג מי שלומד תורה. אבל היום יש רוח של הסתה נגד הדת, נגד התורה, נגד היסודות של היהדות, שזה יותר מלהוציא להורג. זה הוצאה להורג רוחנית יום יום, הוצאה להורג רוחנית דקה דקה. ואדם צריך להתחזק בכל כוחו באמונה בהקדוש ברוך הוא. מתי שאדם רואה יהודי שומר שבת, הוא צריך להיות גאה בו. מתי שהוא רואה אדם מזכה את הרבים, צריך להיות גאה בו. פעם להיות גדול בתורה זה היה דבר גדול. אדם שיודע את כל הגמרא, את כל השס, את כל השולחן הערוך, זה היה דבר גדול. היום דבר גדול זה אדם שיש לו אמונה תמימה, זה דבר גדול. אדם שמאמין בהקדוש ברוך הוא בתמימות גדולה והולך תמים, תהיה עם השם אלוקיך, זה דבר גדול. אולי נמשיך וננסה לבאר כמה דברים בפרשת בימים האלה שחשבנו לבאר ולומר. אנחנו רואים שבראש השנה תוקעים בשופר 100 תקיעות. העניין שלנו בראש השנה לתקוע 100 תקיעות. למה 100 תקיעות? אז חז"ל אומרים לנו, אמא של סיסרא, סיסרא היה שר צבא גדול, שלקח איתו 900 כלי מלחמה, כלי ברזל, 900 מכונות משוריינות בברזל, ויצא למלחמה נגד עם ישראל. הנביא אומר שסיסרא היה אחד המלכים, השרי צבא החזקים והקשים ביותר שהיה בעולם. והוא יצא ללכת למלחמה עם עם ישראל. הקדוש ברוך הוא עזר לעם ישראל, אז הייתה דבורה הנביאה וברק בן אבינועם, שתיהם היו המנהיגים של עם ישראל, ושתיהם התפללו לקדוש ברוך הוא תפילות גדולות ביותר, והקדוש ברוך הוא עזר לעם ישראל שניצחו את המלחמה. אמא של סיסרא עמדה בחלון לחכות לבן שלה. כל מלחמה שהוא היה יוצא, הוא היה ראשון מנצח וחוזר. אמא של סיסרא מחכה, הוא לא מגיע. עוד מחכה, לא מגיע. עוד מחכה, לא מגיע. מה היא עשתה? התחילה לבכות. דאגה לבן שלה, התחילה לבכות. מה היא בכתה? בכי שמשם למדנו מה זה תקיעות שופר, איך תוקעים בשופר. כמה פעמים היא בכתה? 100 בכיות היא בכתה. ולכן אנחנו תוקעים בשופר 100 פעמים בשופר. אז שאלנו שבוע שעבר, אבל עכשיו שוב נשאל. בגלל שאותו אישה תמאה, שהבן שלה סיסרא תמא, שהבן שלה גוי שרוצה להרוג את כל עם ישראל, בוכה 100 בכיות על הבן שלה שאולי מת במלחמה, על זה אנחנו צריכים לתקוע 100 תקיעות של שופר? מילא נגיד, רבי שמעון בר יוחאי בכה, אמא של רבי שמעון בר יוחאי בכתה, אמא של משה רבנו בכתה, אמא של דוד המלך בכתה, אני מבין. אבל בגלל שאמא של סיסרא, אדם תמא, אדם מזרע עמלק, אדם תמא, אמא שלו בוכה 100 בכיות, על זה אנחנו צריכים לתקוע את הדבר הקדוש ביותר, 100 תקיעות בשופר, בראש השנה, ברגע הכי מקודש של השנה, אנחנו צריכים לתקוע 100 תקיעות, בגלל שאמא של סיסרא בכתה 100 בכיות, היא הייתה בוכה פעם בכייה ארוכה, פעם בכייה עולה ויורדת, פעם בכייה הרבה בכיות, בשביל שהיא בכתה כך, אנחנו צריכים לתקוע בשופר? היא בכתה, גויה בכתה, אז שהיא תבכה. על זה אנחנו צריכים היהודים ללמוד מזה לדורי דורות, תקיעות בשופר, ובזמן תקיעת שופר הקדוש ברוך הוא מוכל על העוונות, הקדוש ברוך הוא מכפר על העוונות. איך אפשר להבין כזה דבר? מגויה שבוכה, מזה לומדים תקיעת שופר? ולמה דווקא 100 תקיעות? למה לא 70? למה לא 60? למה לא 50? למה לא 200? למה 100 תקיעות? ועוד דבר, הגמרא אומרת, יש תקיעות של מיושב ותקיעות של מעומד. מתי שהשטן שומע תקיעות של מיושב שיושבים, הוא פוחד ולא פוחד, הוא אומר אולי זה כלום. אבל מתי שהוא שומע את התקיעות של מיושב ומעומד ומיושב ומעומד, הוא אומר ודאי זה זמן הגאולה, והשטן פוחד פחד גדול, והוא מפסיק לקטרג על עם ישראל. אז חשבנו להקשות, מה העניין, הוא שומע מיושב, הוא לא פוחד, מעומד הוא כן פוחד, מה העניין יושב, פוחד, פוחד, לא פוחד, מה העניין של הדברים? חשבנו לבאר ולומר יסוד גדול ביותר, שבעזרת השם בזכות היסוד הזה הקדוש ברוך הוא ייתן לרבי יעקב זיסל, אדוארדו הצדיק, ישועה והצלחה, וייתן לו כמו הלב הטוב שלו וכמו המעשים הגדולים שלו, שבזכות הישועה של הדבר תורה זה יהיה ישועה גדולה. חושבים זה דבר תורה שפעם ראשונה אמרו אותו, שיהיה ישועה והצלחה. אז אולי אפשר לפרש ולומר כך, הגמרא אומרת שבזמן דוד המלך היה מגפה, וכל יום היו מתים 100 אנשים.
דוד המלך פחד, חיפש פתרונות, והפתרון שדוד המלך מצא, שכל יום יברכו 100 ברכות. ומשם למדנו שכל יהודי צריך כל יום לברך 100 ברכות. 18 בבוקר, 18 בצהריים, 18 בלילה, 18 כפול 3, אשר יצר, מודה אני, כל הברכות, אדם צריך ביום לאסוף 100 ברכות. ולכן בשבת קודש יש לנו ב-18 רק 7 ברכות, ואין 18 ברכות, מברכים הרבה בורא עצי בשמים, בורא פרי העץ, מקפידים הרבה להשלים 100 ברכות. וזה מה שכתוב, ואתה ישראל, מה השם דורש ממך? דורש את הגמרא, אל תקרא מה, אלא ואתה ישראל, 100 השם דורש ממך, השם דורש מיהודי, 100 ברכות לברך ביום. מה העניין ב-100 ברכות שצריכים לברך ביום? אז כתוב בספרים הקדושים, שיש 100 כוחות של טומאה בעולם. וכל ברכה שאדם מברך, הוא מוריד כוח אחד של טומאה. בירכת 18 ברכות ב-18, 18 כוחות של טומאה הורדת. עוד 18 של מנחה, עוד 18 כוחות של טומאה הורדת. עוד 18 בערבית, עוד 18 כוחות של טומאה הורדת. אשר יצר, כל ברכה מורידה כוח של טומאה. ולכן 100 ברכות ביום שאדם מברך, הוא מוריד כוח, 100 כוחות של סיטרא אחרא, 100 כוחות של רע הוא מוריד בעולם. על פי זה אפשר להבין ולומר, אמא של סיסרא, היא הייתה אישה טובה, אמא של סיסרא הרשע. מה היא בכתה 100 קולות? היא בכתה 100 פעמים לחזק את הסיטרא אחרא של הבן שלה של סיסרא. מה אנחנו עושים? ברגע הקדוש ביותר בשנה, מברכים 100 ברכות, 100 תקיעות של שופר, להכניע את הכוח של אמא של סיסרא. להוריד את הכוח של אמא של סיסרא, תוקעים 100 פעמים בשופר, 100 קולות, 100 קולות, מורידים את 100 כוחות של אמא של סיסרא. ועל פי זה אפשר לבאר ולומר, איך השם של השטן? השטן יש לו שם סמאל. אם נקח את השם של השטן, נחצה אותו לחצי, סם, סמך ומם כמה זה, 100. אז את 100 של הסם, של השטן, עם התקיעות שופר והמאה ברכות, אנחנו מחלישים אותו. ואז מה נשאר? אל שם השם. על ידי שמורידים את הסם, את 100 כוחות של הטומאה, נשאר אל הקדוש ברוך הוא, חסד אל כל היום, נשאר כוח של הקדוש ברוך הוא, שזה הכוח הגדול ביותר. ולכן מה אנחנו עושים ביום ראש השנה? תוקעים 100 תקיעות בשופר. מה עושים 100 תקיעות בשופר? מורידים את 100 כוחות של הטומאה מן העולם. ואחרי שמורידים את 100 כוחות של הטומאה, השטן פוחד ובורח. השטן אומר, ודאי זה תקיעת של השופר, של מלך המשיח. הולך השטן, בורח, משאיר את הכל ופוחד להמשיך להתמודד בדברים. זה יסוד ראשון. חשבנו בשבת קודש עוד יסוד גדול לבאר ולומר שבזכות היסוד הזה יהיה בעזרת השם יוסי עוז, ישועה ושמחה וסייעתא דשמיא הגדולה. חשבנו עוד יסוד גדול לבאר ולומר. אנחנו רואים מתי זה ראש השנה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ראש השנה באלף בתשרי. צריך להקשות קושייה, למה באלף בתשרי? אם מסתכל על כל החגים של עם ישראל, הם לא בראש חודש. פסח, י"ד בניסן. סוכות גם אמצע חודש, שבועות ו' בסיוון. אין לנו חג שהוא בראש חודש. חוץ מראש השנה, ראש השנה בראש חודש. ראש חודש תשרה. למה ראש השנה? אם נרצה להגיד שבריאת העולם נעשה ראש השנה, אז היום זה בריאת העולם. כפי באלול זה בריאת העולם. אז נעשה את ראש השנה בכפי באלול. העולם נברא אתמול. אז אתמול היינו צריכים לעשות ראש השנה. למה אנחנו עושים ראש השנה באלף בתשרה? נעשה את זה ביום של כ"ה באלול, שזה יום שנברא בו העולם. למה עושים את ראש השנה באלף בתשרי, שזה כבר כמעט שבוע ימים אחרי בריאת העולם? העולם נברא בכ"ה בתשרי, כ"ה, כ"ו, כ"ז, כ"ח, כ"ט, א' זה כבר בשישה ימים שנברא העולם. למה אנחנו עושים את ראש השנה שש ימים אחרי שנברא העולם? נעשה את זה בכ"ה באלול. ולמה עושים את זה בראש חודש? רבי אדוארדו, חשבנו יסוד גדול לבאר ולומר, יסוד חזק מאוד. חשבנו לבאר ולומר כך. כתוב שבבריאת העולם, בבריאת העולם, קדוש ברוך הוא ברא את כל המאורות, את השמש, את הירח, את כל המאורות. ופתאום בא הירח לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, מלך, אי אפשר שתי מלכים על כיסא אחד. אתה בראת אותי את השמש, אתה בראת את השמש גדולה, ואת הירח גדולה, גדול. תקטין אחד מאיתנו. אי אפשר ששתינו נהיה אותו דבר. אמר הקדוש ברוך הוא לירח, את תצא תצא, את תהיה קטנה. הקטין הקדוש ברוך הוא את הירח. בא הירח לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, בגלל שאמרתי משהו טוב, אתה מקטין אותי? אמרתי עצה טובה, ששתי אנשים לא יכולים על הגה של מכונית אחת.
שתי אנשים לא יכולים להיות גדולים באותו גודל. אחד צריך להיות גדול, אחד צריך להיות קטן. כי נתתי עצה טובה, אז אתה מקטין אותי? תקטין את השמש, למה הקטנת אותי? הירח הייתה בצער. אמר הקדוש ברוך הוא לירח, אל תצטער. אני אתן לך זכות שהירח יהיה גם ביום וגם בלילה. השמש נמצאת רק ביום ובלילה לא. הירח נמצא גם ביום וגם בלילה. בכל אופן, אומרת הגמרא, ראה הקדוש ברוך הוא שהירח עצוב. הקדוש ברוך הוא אמר לירח, אני נותן לך גם את הכוכבים, שיהיה לך עוד עוזרים, גם הכוכבים. הקדוש ברוך הוא ראה בכל אופן שהירח עצוב. אמר הקדוש ברוך הוא לירח, הצדיקים יקראו שמואל הקטן, דוד הקטן, יקראו לצדיקים קטן כמוך. בכל אופן, ראה הקדוש ברוך הוא שהירח עצוב. אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כל ראש חודש תביאו קורבן כפרה עליי שהקטנתי את הירח. כל ראש חודש היהודים מביאים קורבן לבית המקדש כפרה על זה שהקדוש ברוך הוא הקטין את הירח ועשה את הירח קטנה. אנחנו מביאים כפרה קורבן בשביל השם שהשם פגע בירח. אם כך, מה זה ראש השנה? ראש השנה, הקדוש ברוך הוא זה ראש חודש, והקדוש ברוך הוא כביכול פגע בירח וגם הוא מביא קורבן שהוא מבקש סליחה. אז מה עם ישראל החכמים אומרים? מתי נעשה ראש השנה שהשם יסלח לנו על האבונות שלנו? מתי שגם הקדוש ברוך הוא רוצה שיסלחו לו על האבונות? לכן מתי הראש השנה נמצא? בראש חודש, בזמן שהקדוש ברוך הוא רוצה שנביא כפרה עליו, שהוא יסלח לו על האבונות שלו, על האבון שלו שזה הקטנת הירח, ואז גם אנחנו אומרים, תסלח גם לנו. אנחנו מביאים קורבן בשבילך שיסלח לך, וגם עכשיו תסלח לנו. לכן עושים את ראש השנה בראש חודש. בכסל יום חגנו, שהקדוש ברוך הוא רוצה שיסלחו גם לו, או אתה רוצה שיסלחו גם לך, תסלח גם לנו. זה ככה יהודים עושים, אתה רוצה השם שיסלח לך, הקדוש ברוך הוא יסלח לך, תסלח גם לנו. תסלח גם לנו, איך? על ידי שמביאים בראש השנה את השעיר של ראש חודש, שהוא כפרה לקדוש ברוך הוא, וגם אנחנו מכניסים. אתה רוצה סליחה, גם אנחנו רוצים סליחה, כולם רוצים סליחה, תסלח לעצמך, תסלח לנו, תסלח לכולם. מישהו צדיקים רוצה לומר דבר? חזק, טוב. מי רוצה צדיקים לומר דבר? יישב, יישב. כן? שיטת הלבנה, אני חושב שכבוד הרב, להשלים מה שכבודו אמר. על הריח כתוב בסוף, שהייתי שפי שבעה והריח את פי כמה. טוב. כן, כן. הברכת הלבנה, רבי אדוארדו, כתוב במשנה ברורה משהו מפחיד. המשנה ברורה מביא ואומר, משנה ברורה, זה לא כביכול איזה מקובל או איזה מה, משנה ברורה אומר, שבן אדם שעושה הבדלה ברכת הלבנה במוצאי שבת, והוא יוצא והוא רואה שאין עננים, ועושה ברכת הלבנה במוצאי שבת, יהיה לו חזקה, שאותו חודש יהיה לו מבורך ומוצלח מאוד. ואם יצא לעשות ברכת הלבנה במוצאי שבת, והיה עננים והוא לא הצליח לעשות ברכת הלבנה, ידע שבאותו חודש יהיה לו קשה ויהיה לו בעיות. המשנה ברורה ככה אומר. המשנה ברורה זה לא כך או כך, המשנה ברורה ככה אומר. כתוב היה אור הלבנה. כי אור החמה ואור החמה ישיר שבעתיים. טוב צדיק, יפה, טוב. למה באמת תוקעים בשופר בראש השנה? אנחנו כבר מהבוקר יושבים וחושבים מה העניין של תקיעת שופר בראש השנה? מה? מה זה תקיעת שופר בראש השנה? ידוע סיפור על רבנו הבעל שם טוב, בעל שם טוב זה מוצאי שבת, יש מצווה להגיד בעל שם טוב. ידוע סיפור על רבנו הבעל שם טוב, שהוא קרא לאחד התלמידים שלו, ואמר לו, תכין את כל ההכנות לראש השנה לתקיעת שופר. תהיה מוכן, תעשה את כל הכוונות, מה לכוון בתקיעת שופר.
התלמיד הזה היה צדיק יסוד עולם, ישב ולמד כל חודש אלול, עשה את כל הכוונות, הכין את הכל. רגע לפני תקיעת שופר, הוא הסתובב, הבעל שם טוב פתח את הספדור, לקח את הנייר עם כל הכוונות והחביא אותם. התלמיד של הבעל שם טוב בא, לוקח את השופר, פותח את הסידור, איפה הדף? אין דף. מה הוא יכוון? לא יודע. התחיל לבכות, לבכות, לבכות. הבעל שם טוב שואל אותו, למה אתה בוכה? הוא אומר, הדף עם הכוונות, איפה הם? התחיל לבכות, לבכות. הבעל שם טוב התחיל לצעוק, אין זמן, צריך להתפלל, תתקע. איך יתקע? אין לו כוונות. חודש שלם הוא מכין את עצמו, אין לו כוונות. הבעל שם טוב אומר, אין זמן, מאוחר. רגע, איפה הנייר? הבעל שם טוב אומר, אין זמן, והוא בוכה ובוכה ובוכה. מה יעשה? הבעל שם טוב אומר למהר לתקוע, בבכי התחיל לתקוע. גמר לתקוע, הבעל שם טוב מוציא את הנייר, אומר לו כך. הבעל שם טוב אומר, בשביל הקדוש ברוך הוא, הבכי והשתפכות הלב יותר מכל הכוונות בנייר. הבכי שבכית על הקדוש ברוך הוא בתקיעות שופר, זה יותר מהכל. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, קודש בריחו לי בבאי, הקדוש ברוך הוא רוצה לב של אנשים. יותר מדי אנשים אומרים ככה וככה וככה, זה טוב, אבל השם מעדיף את הלב, לב נשבר ונתקה, לב שבור של יהודי, אלוקים לא תבזה, לב שבור של יהודי, הקדוש ברוך הוא אוהב ורוצה את זה יותר מכל דבר אחר שיש בעולם. אז מה באמת עניין של תקיעות שופר? מה יש בתקיעות שופר? אז תדעו, סוד גדול שכתוב בספרים הקדושים. בעזרת השם, בזכות הדברי תורה האלה, יהיה בעזרת השם לכולנו שמחה, רותם הצדיק, הצלחה, ברכה ושמחה וישועה גדולה. מה קורה בתקיעות שופר? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לאדם הראשון את הכוח הגדול ביותר. אדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת. מה קרה על ידי שאכל מעץ הדעת? הקדושה מהעולם הזה עלתה מדרגה אחת למעלה. התרחקה מדרגה אחת. קין הרג את הבל, הקדושה עלתה עוד מדרגה, שתיים. כבר לא היה באדמה, אדם הראשון אכל מעץ הדעת, עלה דרגה. התרחק דרגה. קין הרג את הבל, התרחקה עוד דרגה. היה דור המבול, עוד דרגה. דור ההפלגה, עוד דרגה. סדום ועמורה, עוד דרגה. שבע דורות, שבע זמנים קשים שהיו בעולם, דור המרפל, עוד דרגה. שבע דרגות, שבע נפילות שהעולם נפל, העולם עלה, התרחקה התורה והקדושה מעם ישראל שבע דרגות, למעלה. התרחק מאיתנו מארץ שבע דרגות. בא אברהם אבינו וקפץ לכבשן האש, הוריד את זה דרגה. בא יצחק אבינו, שם את הגרון שלו על המזבח להישחט, ירד דרגה. בא יעקב אבינו ומסר נפשו על הקדוש ברוך הוא על התורה, ירד דרגה. בא שבט לוי, מסר את נפשו על התורה, עוד דרגה. בקעת, אמרם, עד משה, דרגה שביעית. משה רבנו עלה על הר סיני, הוריד את התורה והתעקע בשופר גדול, אדמה, התורה חזרה ירדה לאדמה, למקום שהייתה בבריאת העולם, שהייתה לפני שאדם חטא מעץ, באכל מעץ הדעת. אם כך, מהאדם הראשון שאכל מעץ הדעת, שבע רחוקים התרחקה התורה והשכינה, מאברהם אבינו עד משה, שבע תחנות ירדה חזרה, משה התקיעת שופר החזירה את המהות של עם ישראל לדרגה הגבוהה ביותר של מתן תורה, שהגענו חזרה לדרגה הגבוהה ביותר. אז על פי זה אפשר להבין, מתי שאנחנו תוקעים בשופר, אנחנו מחזירים את הרוח שהייתה לנו בהר סיני, שתיקנו את עצמנו והגענו לדרגה הגבוהה ביותר, כמו בבריאת העולם, לשם אנחנו מחזירים את עצמנו. וזה הזמן המיוחד שיש בתקיעת שופר. על האלוקים בתרועה, השם בכל שופר. רבי אדוארדו, אתם יודעים איך היו פעם תוקעים בשופר. הגמרא אומרת, רבי אבהו אמר בקיסרי, איך היו תקינו תקיעות שופר. עיר שכולם צדיקים, היו תוקעים רק תקיעה. תקיעה. ישר, כולם צדיקים. עיר של בינונים, היו תוקעים רק תרועה. שלוש פעמים תרועה. בינונים. עיר של רשעים, רק שברים. ואחר כך לא ידעו איפה צדיק אמת, איפה בינוני, איפה רשע, התחילו לעשות תקיעה, שברים, תרועה, הכל ביחד. כי כבר היה ירידת הדורות, לא ידעו מי צדיק, מי בינוני, מי רשע, אז עשו את הכל ביחד. צריך לדעת שהעיקר בראש השנה והעיקר בתפילה, יש אנשים שמכוונים כוונות ומתנדנדים ומכוונים, זה לא העיקר בתפילה. זה לא העיקר בתפילה. העיקר בתפילה זה הלב. מסופר על רבנו הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב זה קודש קודשים. מסופר על הבעל שם טוב שפעם אחת היה בבית כנסת שלו זמן שהבעל שם טוב דפק ואמר,
תדעו, יש גזרה קשה ביותר על העולם, גזרה שאי אפשר לעמוד בה. כל העולם עומד להיחרב, גזרה קשה. וכולם היו בוכים, והתלמידה בעל שם טוב בוכים, ומייללים בבכי, והבעל שם טוב בוכה, וכל יום כיפור, בכי גדול. בסוף יום כיפור, הבעל שם טוב אמר, זהו, נתלה הגזרה. שאלו אותו רבי, מי ביטל את הגזרה? הראה להם איזה נער שיושב שם, הוא ביטל את הגזרה. בא אליו הבעל שם טוב, אמר לו, התלמידים, איך ביטלת? הוא אומר, אני לא יודע לקרוא. הרב אמר שגזרה, לקחתי סידור, אני יודע לקרוא א', ב', ג', ד', ה', קראתי עד איזה י', ו', ז', הייתי קורא וחוזר א', ב', ג', ד', ה', ו', ז'. אמר להם הבעל שם טוב, התמימות של א', ב', ג', ד', שהוא היה קורא, זה ביטל את הגזרה. לפעמים לא הפלפולים ולא הדברים שאדם עושה, לפעמים זה רק מקלקל. תמים תהיה עם השם אלוקיך, הקדוש ברוך הוא רוצה את התמימות. תמיד אנחנו מספרים סיפור שיש בו מוסר עצום שאין כדוגמתו. מסופר שבאו קבוצה של אנשים ממגורשי ספרד לצפת. והם היו תמימים מאוד, אחרי האינקוויזיציה, אחרי הכל היו תמימים מאוד. והאישה באה לבית כנסת והיא שמעה את הרב שהרב דורש והרב אומר, את העניין שהיה בבית המקדש, לחם הפנים. כל שבוע היו מביאים לבית המקדש, 12 חלות, לחם הפנים. אז אותו אישה שמחה ואמרה, אלוקים צריך לחם. מה עשתה אותה אישה? הלכה וקנתה קמח, תכנה אותו. הלכה למיק וטבלה, קידשה את עצמה, הכינה בקדושה, בתארה לחם. ואמרה לבעלה ביום חמישי, לך להיכל של בית הכנסת, ותכניס את הלחם להיכל בשקט בלי שאף אחד יראה. הלך בעלה בשקט, הכניס להיכל את הלחם. הרב של בית הכנסת פותח את ההיכל, הכין את פרשת השבוע, להתכונן לספר תורה, מסתכל, הוא ראה לחם, אמר, תודה רבה לשם, אני לא צריך לקנות, לקח לחם לבית שלו. בשבת שפותחים את ההיכל, האישה מסתכלת, אין לחם. הייתה שמחה, בעלה שמח, השם לאכל את הלחם שלנו. בשבת הבאה עוד פעם הכינו לחם, עוד שבת, והרב של הבית כנסת, חודש, חודשיים, שלוש, ארבע, שנה יש לו לחם בחינם. יום אחד הרב רואה אותו מכניס את הלחם. הרב אמר לו, משוגע, מה אתה עושה? הוא אמר לו, לחם לשם. אמר לו, איזה לחם לשם? אני אוכל את זה, ואשתי והילדים, איזה לחם לשם? בלילה חלם אותו רב, שיש עליו מידת הדין קשה ביותר בשמיים. כל מה שעשו בעולם מצוות וחסדים ומעשים טובים, זה לא עשה נחת לקדוש ברוך הוא, כמו הלחם של אותו אדם תמים. ועכשיו שהוא עצר את זה, לא יגמור את שנתו. ואותו רב נפטר באותו שנה. יש גם סיפור מפחיד על רבנו, רבי שמעון בר יוחאי. ידוע שבכל שנה במירון שורפים בגדים. אז איזה רב במירון הלך ואמר, בשמה שורפים בגדים? זה גז, זה בל תשחית. יש עניים שאין להם בגדים. הוא הלך ועשה תקנה להפסיק לשרוף בגדים במירון. באותה שנה הוא חלם את רבי שמעון בר יוחאי, למה הפרעת לי? באותו שנה לא תגמור את השנה, אותו שנה אותו רב נפטר. סיפור ידוע. בדברים שצדיקים לא משחקים. עניינים שצדיקים, גם אם הם לא מובנים, אל תשחק. במופלא ממך, אל תדרוש. אדם מתי שנכנס לדברים מופלאים ממנו, בסוף הוא רק ניזוק ורק מצטער. יש דברים, הם מופלאים ממך, אל תדרוש, אל תשאל, אל תחקור, תשאיר את זה בידי הקדוש ברוך הוא. הרבה דברים שאדם רוצה להיות חכם יותר מדי, הוא מאבד את כל עולמו. אמרנו הרבה פעמים, אל תשאל שאלות. אם יהיה לך הרבה שאלות, הקדוש ברוך הוא יקרא לך לשמיים לענות לך תשובה. ואם יקרא לנו לשמיים לענות תשובה, זה למות. יותר טוב להישאר פה עם שאלות, ולא לעלות למעלה בשביל שיענה לנו שם תשובות. נישאר פה עם כל השאלות בלי תשובות. אמת או לא? מי שרוצה שאלות, השם אומר לו, בוא למעלה, אני אענה לך תשובה. לעלות למעלה, לענות תשובה, לא כדאי. יותר טוב להישאר פה עם כל השאלות. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? צריך לדעת, לא לשכוח. 10 ימי תשובה מראש השנה לכיפור. 10 ימי תשובה הם כנגד 10 הדיברות וכנגד 10 מאמרות שנברא בהם העולם. מאמר ראשון, בראשית ברא אלוקים. בראשית, מה מסמן? בית תשרה. בית ראשית וגם בית תשרה. תפרו בראשית, בית תשרה. שכביכול, מאמר ראשון של בריאת העולם זה בראשית. זה המאמר ראשון בעשרה מאמרות ברא העולם, הקדוש ברוך הוא את העולם. הבית הראשון, בראשית ברא אלוקים, מאמר ראשון זה בראשית. היום הראשון של ראש השנה זה כנגד בראשית. יום השני זה גם אמרה שנייה, אבל בכל אופן בית ראשית, יש בית ימים ראשית של השנה. והאמרה האחרונה של הקדוש ברוך הוא בעשרה מאמרות, מה זה אמרה האחרונה? נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. זה יום כיפור, לעשות אדם בצלמנו כדמותנו בצלם של הקדוש ברוך הוא, שעד יום כיפור אדם צריך להשלים את 10 מאמרות להיות
בצלמו, בתבונתו של הקדוש ברוך הוא. צלמו ותבניתו של הקדוש ברוך הוא. מישהו רוצה צדיקים לומר דבר? חשבנו, רבי תומר, כתבנו את זה באחד הספרים שלנו, משהו מפחיד. מתי שמשה רבנו קם עליו זמרי בן סלו, וזמרי בן סלו, שהיה נשיא שבט שמעון שלקח את המדיינית, ופנחס בן אלעזר לקח את החרב והרג אותם, לפני שפנחס בן אלעזר לקח את החרב להרוג אותם, אז כתוב שזמרי בן סלו עמד לפני כל עם ישראל ואמר למשה, מה אתה צועק שאסור מדיינית? מי זה ציפורה אשתך? מדיינית, מה ההבדל בין אשתי לאשתך? וכתוב שמשה רבנו לא ידע מה לענות לו. וכל בני ישראל התחילו לבכות. עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר למשה, משה, תענה לו כמו שענית לקורח ועדתו. מה המדרש הזה? איך קוראים לך? איך קוראים לך? אתה. כן? יניב מה? אתה אח של יוסי. נו, מה התשובה של השאלה? מה? נו? אתם רוצים להגיד כמו שמעון המוסני היה דורש כל עיתין שבתורה. עד שהוא בא, את השם הלוקח עתירה פירש. עד שבא רבי עקיבא ואמר, את השם הלוקח עתירה בא לרבות תמיד חכם. למה שמעון המוסני לא יכל להגיד ורבי עקיבא כן יכל להגיד? כי שמעון בן המוסני זה הישיבה שלו. מה הוא יגיד להם, תכבדו אותי כמו אלוקים? הוא לא יכל. עד שבא רבי עקיבא רק עבר בדרך, הוא יכל להגיד את זה, כי הוא המשיך עוד מעט בדרך. הוא לא היה גר שם, הוא רק המשיך בדרך, הוא רק עבר שם. כן, קומפרנדה? אומרים קומפרנדה, כן? בספרדית אומרים קומפרנדה, הבנת? הבנת. פתאום. אז חשבנו על פי הקבלה לפרש ולומר כך. כתוב שמשה רבנו היה גלגול של אבל. זמרי בן סלו היה גלגול של קין. ציפורה אשתו של משה הייתה תאומה שנולדה עם קין ועם אבל שעליה רבו. וקורח גם היה גלגול של קין. ולכן כל דמי אחיך צועקים מן האדמה, אז קורח גם נבלע בתוך האדמה. אז לקורח משה רבנו ענה, שאני גלגול של אבל, אתה קין, תמות. ובזמרי בן סלו היה צריך לענות לו, היא הגלגול שלי מאותה אישה, תענה לו מה שענית לקורח. זה על פי הקבלה התשובה. נסיים בדבר תורה שאמרנו לפני כמה שנים שהוא חיזוק עצום. כתוב במשנה באבות, חרב באה לעולם באבון, שבועת שווא. חיה רעה באה לעולם באבון, שבועת שווא. מתי שרואים חיה טורפת אנשים, למה זה בא לעולם? באבון שבועת שווא. מתי שנשבעים לשקר, בגלל שבוע לשקר חיות רעות באים לעולם. כך כתוב במשנה בפרקי אבות. אז חשבנו על פי זה לבאר ולומר, מתי שיעקב אבינו ברח מעשיו, יעקב אבינו הלך ושם אבנים סביב הראש שלו והלך לישון. למה שם אבנים סביב הראש שלו והלך לישון? משום שיעקב אבינו אמר, פחד מחיה רעה. נבוא ונשאל, מה יעקב פוחד מחיה רעה? סיפורים על תנאים, על רבי חיים בן עטר, לא פחדו מחיות, לא פחדו מכלום. מה הוא פוחד מחיה רעה? אלא
משום שיעקב אבינו מחר לסב את הברכה, וסב ואמר לו ישבה לי, וסב נשבע, וסב לא קיים את השבועה. ומה כתוב? עלת השם תהיה בין שניהם. הפירוש עלת השם תהיה בין שניהם, אם שתי אנשים נשבעים, אחד נשבע לשני ואחד לא עומד בשבועה, כמו ששניהם לא עמדו בשבועה. אז יעקב אבינו פחד משום שבועת שקר שחיה רעה באה לעולם, לכן שם סביבו אבנים. אדם צריך להיזהר מאוד מאוד משבועת שקר. אם אדם נשבע, נשבעתי ואקיים. אדם שנשבע חייב לקיים מה שהוא נשבע. מישהו רוצה צדיקים לומר דבר? עשיר ועני לבדים. אז צריך להגיד לעשיר, אתה או שתלבש את הבגד של העני, או שתקנה בגד לעני באותו רמה שלך. אי אפשר לשבת בדין בזה. ככה הקדוש ברוך הוא אמר. אומרים לו הסנהדרין, טוב, הקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו לא רוצים את הדין למטה, אנחנו רוצים את הדין למעלה. ובבית דין למעלה מי זה השופט? הקדוש ברוך הוא. ומי זה התובע? זה גם הקדוש ברוך הוא. אני לא יכול לשבת בדין. למה? אומרים לו, אתה צריך להחליף את הבגדים, כי אתה כתלג לבן. אתה הבגדים שלך לבנים. ועם ישראל באים בגדים אדומים של עבירות, אז אתה חייב לא להחליף להם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אז נחליף להם, ואז אם יהיו חתכים כשנים, קשה לי גלבינו, ואז אני פותר אתכם בגדים. חזק. ברוך השם רבי מיכאל. היום הילולה של רבי חיים פינטו, תדעו שהכוח של רבי חיים פינטו הוא כוח עצום מאוד. אין דבר שאנחנו כמה דברים בחיים שראינו בהם ישועות גדולות, היה בכוח רבי חיים פינטו. אנחנו מתפללים בכוח רבי חיים פינטו, הסבא, שבעזרת השם יהיה לכולנו ישועה והצלחה, יהיה לכולנו ברכה וסייעתא דשמיא גדולה, לכל בני הקהילה הקדושה, הקדוש ברוך הוא יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים וברך אתכם כאשר דיבר לכם, שבעזרת השם נעלה ונתעלה, יהיה בעזרת השם סייעתא דשמיא גדולה, יהיה בעזרת השם הצלחה וברכה, רפואה וחיים וסייעתא דשמיא ושפע ונחת וכל הטוב, ונזכה כולנו לגאולה שלמה ולבניין בית המקדש במהרה בימינו. ברוכים תהיו. רבי חניה בן עקשיא אומר, הצדיק הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.